אני איתך, אתה אומר מפה, אני בא לצד שלך. בסדר, בסדר, הכל טוב. יש מולנו, מולנו פה בבתים. כיוון, כיוון. הוא עומד למעלה, הוא עומד למעלה. אני בתוך הבתים, אני לא מבין איפה הוא. מאחורי? אתה לא רואה אותו שמאלה, יוני. ברח, הוא... רואה את העשן למעלה? הנה, הנה, יש לך שם בבית, יוני. עוד אחד, עוד אחד ימין. עוד אחד, אותו מקום. מת. יוני, עזוב אותו. כן, הוא מת? אחד מת, יש עוד אחד שם. אוטומט. אה, פאק, מאחורה. לא ראית אותו אצלך? הזווית? לא. איפה הוא? מצית ש... הנה. למעלה. מוכן. או שזה יעזור. טוב, תן להם לרוץ, תרוץ. הם שניים, כן? הם בטח ינסו. עדיין שם. רגע, אני אעשה פיק. היי, בן צונה. הגיע לך מימין. קטעתי. טוב מאוד. אני הייתי חוזר בין הבית לחומה. לא יודע למה אתה יוצא החוצה. אני הייתי חייב להרוג אותו. זה משהו אחר, אבל תחזור.